אוקיי, שלום. טוב, אתגר שהתמודדתי איתו. בסוף אני תמיד חוזרת לאתגר העיקרי, הגדול בחיים, שזה היה הגירושים שלי. בערך לפני כמעט 10 שנים כבר. הכי קשה, כי זה היה אצלי במקום של הכי קשה שאפשר, כשהילדות מאוד מאוד קטנות, אין שעות שינה מקצועית. גם הייתי במקום של שינוי והייתי צריכה לבנות את עצמי מחדש. חזרתי בהיריון מעבודה בחול, במחשבה שאני כרגע בחופשת לידה, ובעצם הגירושים תפסו אותי לא מוכנה, בלי גב. היה אתגר נפשי ופיזי, הכל ביחד. מה שעזר לי בהתמודדות הזאת זה כמה דברים. אחד, קודם כל הידיעה שאני חייבת לנצח את זה, כי יש לי 2 ילדות קטנות בבית, וזה אין אופציה אחרת. דבר ראשון. דבר שני, יצרתי קשר עם חבר טוב שהיה לי מהצבא, ובעצם פניתי אליו כדי להתחיל לעבוד איתו בחברה שלו, למרות שזה היה שינוי כיוון שוב בפעם השנייה מבחינתי. והתחלתי לעבוד שם, עבודה בתל אביב, המון נסיעות, אני גרה בזיכרון, אבל זה בעצם יצר לי איזשהו תשתית לעבודה, ילדות, וככה צלחתי את התקופה המאוד קשה הזאת. ועזרה נוספת הגיעה מהבית, מהמשפחה שקצת עזרה עם הילדות. עזרה נוספת הייתה עזרה מכמה חברים טובים שהיו באותו מצב קצת ועזרו לי מניסיונם. וזהו.